אני נרגש לעמוד כאן שוב בפניכם בקפלן, מקום שהפך לסמל מעורר השראה בעולם כולו לאומץ, נחישות והתמדה. אתם והמוחים בכל רחבי המדינה, אתם המגן האחרון של שלטון החוק ושל הדמוקרטיה. אנחנו בנקודת מפנה, שלב חדש במאבק. זוהי אזעקת אמת לפעולה, פעולה של כל מעגלי המחאה. ההפיכה המשטרית מולנו כאן נושכת ועולה מדרגה. הבליץ הראשון של החקיקה נבלם על ידי המחאה, נבלם אך לא הובס, וכעת מצויד בלקחי הכישלון הוא חוזר אלינו כסלמי פולני. לכן אנחנו נאלצים להחריף את המחאה. אנחנו נדרשים להחריף את המחאה, את זאת נעשה וביחד ננצח. אלה אותם אנשים עם אותן מטרות, רק בשיטה אחרת, בפרוסות דקות של חקיקה שכל אחת מהן מינורית לדעתם, מכדי להציט מחדש את המחאה במלוא עוצמתה. אך תוצאתן היא דיקטטורה דה פקטו שזחלה אל הבית מבלי שיבחנו בה. בושה! בושה! אנחנו לא עיוורים ולא מטומטמים. לא תהיה כאן דיקטטורה. לא תהיה כאן דיקטטורה, לא דוהרת ולא זוחלת. אנחנו נלחם על החירות, על השוויון, על כבוד האדם ועל הדמוקרטיה. אנחנו נלחם על הדמוקרטיה ואנחנו ננצח. כוונת נתניהו להתחיל מחר בחקיקה לצמצום עילת האי סבירות, ובעקבותיה חקיקת היועמ"שים הפרטיים. זה איננו צעד מינורי בנושאים שכאילו הוסכמו בשיחות הסרק בבית הנשיא. לפני 48 שעות האזנתי בזום לנשיאת העליון לשעבר דורית בייניש ולפרופסור סוזי נבות מבחירות המשפטנים. שתיהן קובעות חד משמעית כי בנסיבות הקיימות היום ובנוסח המוצע, צמצום עילת אי הסבירות ממוטטת את המחסום היחיד שנותר בפני שרירות השלטון. השלטון יוכל ליישם כל מדיניות וכל מינוי שיבחר למנות או לבטל מבלי שתהיה עליו כל ביקורת שיפוטית או כל בלם אחר. זוהי ההגדרה של דיקטטורה דה פקטו. זוהי ההגדרה של דיקטטורה דה פקטו, וזה קורה השבוע במשמרת שלנו. חובתנו למנוע זאת, בדיוק כמו שבלמנו את חוק השופטים השפוטים, משום שאם יש צמצום עילת הסבירות אין דמוקרטיה, וכשיתווסף אליה חוק היועמ"שים הפרטיים אי אפשר יהיה לתקן את זה גם לא בעתיד. דיקטטורות, ראוי לזכור, מעולם לא נפלו בבחירות, ואנחנו כאן כדי להבטיח שישראל תישאר דמוקרטיה. היריב, תחמן לא קטן. הם ישחקו עם הניסוחים, יוציאו מהחוק עיזים
שהוכנסו מלכתחילה כדי לצאת, יבטיחו הבטחות סרק, והכל במטרה לראות גמישים ולבלבל אותנו, את הנשיא ואת ראשי האופוזיציה, וכך למסמס את ההתנגדות. לא נתבלבל, כבר הצצנו אל התהומות של כוונותיהם האמיתיות. אין פשרה בריאה בין דיקטטורה אפלה לבין חברה דמוקרטית חפצת חיים. אנחנו דמוקרטיה מתגוננת כהגדרתה במדע המדינה. ממשלת נתניהו חוקית, אך פועלת משיקולים פסולים ובדרכים פסולות כנגד יסודות הדמוקרטיה. מטרתם היא שינוי שיטת המשטר. זוהי מטרה בלתי לגיטימית בעליל ומתנוסס מעליה דגל שחור. לכן עלינו להחריף את המאבק ולפנות אל אי ציות אזרחי בלתי אלים. קוראים לזה גם מרי אזרחי. זה לא מרד וזה לא הפיכה, זו הדרך הלגיטימית היחידה של אזרחים למחות כשממשלתם פועלת בניגוד למערכת הערכים היסודית שלהם עצמם. מרי אזרחי נוסה והצליח שוב ושוב בהודו בדרך לגירוש האימפריה הבריטית, בארצות הברית במאבק על זכויות השחורים ובהפסקת המלחמה בווייטנאם, בסרביה בסילוק הרודן מילוסוויץ' ובמקומות נוספים. אני קורא מכאן לכל אזרח שעתידה של ישראל יקר לליבו להכין את עצמו למבחן הזה של אי ציות אזרחי בלתי אלים ולהיענות לקריאה כשתבוא. וזאת לזכור, בכל יום מבצעת הממשלה צעדים הזויים חדשים, ובצינור כבר מונחות עוד 181 הצעות חקיקה סהרוריות. זהו אקדח לרקת הדמוקרטיה, ואסור להשלים עם החזקתו בידי ראש ממשלה חסר מעצורים, הנתון במצוקה אישית על רקע משפטו. תתפלאו, גם היום איש לא היטיב מנתניהו כאשר דיבר על אחד מקודמיו לתאר מדוע אסור לו לנהל מדינה במצבו כיום. על ההכרעה הזאת, כן דמוקרטיה ולא דיקטטורה, אנחנו נאבקים ולא נוותר. אנחנו דוחים מכל וכל את הטענה המופרכת שאם צד אחד ינצח, כולנו מפסידים. אם הדיקטטורה תנצח, כולנו נפסיד, וחושך גדול ירד על ישראל. אבל אם הדמוקרטיה תנצח, מי בדיוק יפסיד? הנשים? לא. הלהט"בים? לא. הערבים? לא. הטייסים ולוחמי צה"ל? לא. ההייטקיסטים? לא. אם הדמוקרטיה תנצח, תפרוץ בישראל וברחבי העולם היהודי והכללי אנחת רווחה גדולה. נתניהו וסביבתו יהיו היחידים שיפסידו, וטוב שכך. האשליה שניתן היה להשיג פשרה בריאה וראויה בהידברות עם מחוללי ההפיכה המשטרית הייתה אשליה מסוכנת של הנשיא הרצוג, של גנץ ושל לפיד. אשליה שהזהרנו מפניה מראש, ומאחר שההזהרה התממשה במלואה, אנחנו מצפים שסיום השיחות באושמת נתניהו יוכרז מיד על ידי הנשיא וראשי האופוזיציה. ברור שניצחון לא יושג ללא מאבק, אולי ארוך, לבטח כואב, עם עליות וירידות, ואולי רגעים שיראו כמעט כרגעי ייאוש.
אבל המאבק הזה הכרחי. היריב מצפה להתעייפות המחאה, הוא יחפש ויתפח סדקים וקטטות בינינו ויחתור לגיוס תקשורת ההמונים כנגד המחאה ועצם הלגיטימיות שלה. זהו הסיכוי היחיד שלו לגבור על מחאה צודקת. ולכן אסור לנו לתת לזה לקרות. כוחנו באחדות המטרה, לא בארגון היררכי. המחאה היא שלכם, נובעת מלמטה, חיה ונושמת, יצירתית כמעיין המתגבר ועם הישגים חסרי תקדים. לא נכון למשטר אותה ולא נכון לתת עליה בעלות לשום אדם או גוף. אלף פרחים ויוזמות יפרחו. כולנו ביחד לאותה מטרה. וכל קבוצה מקשיבה למטה ומקשיבה לקבוצות האחרות, אך פועלת בדרכה שלה או בחיבור עם מי שתבחר. ולסיכום, אנחנו לא מפחדים מאף אחד ומשום דבר. אנחנו לא מפחדים מאף אחד ומשום דבר. לעולם לא נתעייף, לעולם לא ניכנע, לעולם לא נוותר. החושך הכבד ביותר הוא בשעה שלפני הזריחה. נאבק בכל כוחנו. אנחנו נאבקים על הבית ועל כל מה שיקר לנו, ולכן בסופו של יום ננצח. בסופו של יום ננצח. הרוע יובס. ישראל תהיה לתמיד דמוקרטיה. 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 תודה והמשך ערב מוצלח.